ועוד נושא שנתניהו דיבר עליו אמש. ראש הממשלה טען שלפיד הוא שטרפד את העברת מחנות צה״ל לנגב. הוא האשים שלפיד תקע פינוי קרקעות לבנייה במרכז. אמנון אברמוביץ' מרשננו, אתה מראה לנו שהחלטות ממשלה מספרות מציאות קצת אחרת. קצת אחרת. בשלושה ביוני 2013, לפני שנה ושבעה חודשים, קבינט הדיור בראשות השר לפיד ובהובלתו מקבל החלטה להעביר את מחנות צה״ל מהמרכז לנגב ולגליל, להכשיר את הקרקעות למגורים. תשעה ימים לאחר מכן, החלטת ממשלה. מאמצת את החלטת קבינט הדיור, היא קובעת להעביר את מחנות סירקין, צריפין, תל השומר וגלילות בהקדם אפשרי, וקוצבת למועצה הארצית מקסימום שנה לתכנן ולאשר. והנה פתאום אמש, נתניהו גם מאשים את לפיד בטרפוד וגם שודד לו את הקרדיט. דני, אנחנו חלילה לא נייחס לראש הממשלה זדון. אבל יש כאן בהחלט שכחה, שכחה אקטיבית. אמנון, תודה רבה לך. תודה לך.